שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשנית הזו, שיהיה לכם ולכולנו כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר. לי קוראים שי צבא, ואנחנו במפגש קטע, מפגש זום, כן, סוג של uh, שלמה חיזוקית. משתמש בזה כדי לסגור את החומר בקורס מדהים שנקרא מבוא למערכות מידע לתלמידי מנהל עסקים אינטרו טו אנחנו חזרנו לעניינים אחרי חופשה ארוכה. ובמפגש הקודם, שהיה ממש ממש מזמן, לדעתי, פוף, 16 באפריל, זה היה מזמן, שייקה, אנחנו דיברנו על אחד הנושאים, הלדעתי, קצת יותר פשוטים, שהיו, שהיה, מה שנקרא e-commerce, מסחר אלקטרוני, ולא דיברנו הרבה הרבה לעומק על רכיבי המסחר האלקטרוני ועל המודלים. בעיקר עסקנו בהבחנה בין b2b, B2C, C2C, שבגסות רבה זה שואל מי הצדדים לעסקה מבחינתנו. האם מדובר בצדדים לעסקה שקשורים יותר לעולם הצרכני, יד שתיים מרקט פלייס וזה, או לצד העסקי, כמו עליבאבה, אמזון ביזנס וכאלה, כי לסוג ההקשר או לסוג הצדדים לעסקה יש השפעה לגבי מה צריכים להיות הפיצ'רים של פלטפורמת המסחר, ומה התכונות שלה, ובמה היא מתמקדת, ולמה זה עוזר, זה בגדול. מסחר אלקטרוני בחלוקה לקטגוריות. היום אנחנו מתחילים את היחידה האחרונה, את הנושא האחרון, מה זה מתחילים? מבחינתי אתם כבר סוגרים אותה, ואנחנו ניתן את העקרונות והעיקרים, בנושא שנקרא חומרה ותוכנה בינינו. יותר חומרה מאשר תוכנה. הדיון שלנו בתוכנה יהיה מאוד מאוד קטן, הדיון בחומרה, שזה רכיבי מחשב, איך אני מאפיין את אותו מפרד בסיסי או רכיבים בסיסיים בתוך מה צריך לכלול מחשב נייד למשימות עסקיות, זה יהיה הדיון המרכזי שלנו בנושא האחרון. וזה בעצם עוטף אותנו, כי כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו היה יותר באמת בהקשר של... נקרא לזה תוכנה או אפליקציות או סוגי מערכות, פחות עסקנו בשאלה של איך אנחנו בוחרים את המחשב המתאים למשימה. עכשיו, הנקודה הזאת של איך בוחרים מחשב למשימה, שזה תכלס חומרה, אם אני רוצה טיפה לשטח את זה ולדבר בגובה העיניים, צריך רק לקחת אותו מהמקום או מהכיוון הנכון, כי זה לא קורס לטכנאים בשום צורה, גם אני לא טכנאי. ואם יש כאן גיימרים או חבר'ה שהם סופר חזקים בעולם הזה של מערכות מחשב, ודאי הם ידעו יותר ממני ויותר ממה שנדרש לקורס הזה בכלל. אנחנו צריכים להכיר רשימה מאוד מצומצמת של רכיבים עקרוניים, ממש לא את כל המאפיינים של המחשב, אבל כמה עקרוניים, שאם אני אכיר אותם, אז יהיה לי הרבה יותר קל לבוא ולהגדיר מה בדיוק אני צריך כשאני הולך לקנות מחשב, או כשמביאים לי מחשב אני שוקל לדעת אם הוא מתאים למשימה שלי או לא, דברים כאלה. בסדר? נתמקד באבני הבניין המשמעותיות ביותר שקובעות מה מייצר מחשב שמתאים לצרכים. זה יהיה 95% מהתוכן של היחידה האחרונה. זהו, אז אנחנו יוצאים לדרך בהקשר הזה, ואנחנו רוצים להגדיר פה כמה דברים כדי שזה לא יהיה מדי משעמם, אז מה שאני אנסה לעשות זה להראות לכם את זה בתוך האתר של KSP, ממש ככה להרגיש את זה בידיים ולחבר אותנו לתכלס, אבל אני אשתדל לא להעמיק בזה יותר מדי כדי שלא תאבדו אותי לגמרי, נחזור למחברת ונייצר הגדרות. עכשיו, אני לא יודע איך אתם תרגישו עם הנושא הזה של חומרה, אבל בענווה ראויה ומניסיון אני יכול להגיד, שחבר'ה שאין להם שום רקע או הקשר טכנולוגי כזה או אחר, שוב, ככה, בראייה רחבה, זה אחד מהנושאים שמרגישים הכי פחות מהודקים. בהקשר הזה, כמובן, תגידו לי, כשאני ממהר או כשאני לא ברור, אל תחכו לייאוש מוחלט, ברגע שהייאוש מתחיל לכרסם בכם, כי אני לא ברור, כי הרקע לא מספיק חזק, תגידו לי, שייקה סטופ, הרכיב האחרון. לא מבין מה אתה רוצה, זה אחד, ובאהבה תוכלו להגיד את זה. הדבר השני הוא, שמעבר לעובדה שניתן היום את uh, רכיבי היסוד והתשתית ליחידה שמונה האחרונה, יש לנו הרי עוד מפגש. אז אם נשארנו נושאים פתוחים, אחרי שנדבר היום על הבסיס, ואחרי שאתם תלמדו קצת מהסילה ותחזקו, ותרצו שבמפגש הבא אני אעיר עקרונות נוספים ו/או התרגלם, אז באהבה גדולה. בסדר? זה חשוב, כי לפעמים, שוב, בקבוצות אחרות, זה היה הנושא שהרגיש הכי מורכב כביכול. לא חושב שיש כאן טירוף מאוד גדול, אבל, you know, כל קבוצה היא אחרת, וחשוב לי שאם התחושה הזאת צפה, שתקבל ביטוי נאות. יאללה. אז אנחנו מתחילים. הנושא הגדול, שי, מה זה? מה אני כותבת בכותרת? אז יש לנו מחברת, אבל בגדול זה חומרה ותוכנה, בעיקר חומרה, רכיבי המחשב, או איך בוחרים מחשב. בואו ניגש לתכלס, ואז למחברת. צ'ו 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 מה זה התכלס שי? איך בוחרים מחשב לפעילות עסקית. נכנס לאתר KSP, תכף אתם תראו, שהוא לא הספונסר של השיעור הזה בשום צורה, אבל זה אתר שיחסית נוח להתמצא בו בהקשר הזה, אז בואו נראה. שיתוף מסך, ונתחיל לעבוד שיתפתי את הדפדפן היפה, אם לא עשיתי זאת נכונה, ומשום מה אתם לא רואים, אז תגידו לי. ומה שאנחנו רוצים זה להיכנס לכאן, למחשבים וסלולר, ולהיכנס למחשבים ניידים. עכשיו, בהרבה מקרים, כשאנחנו מדברים על מחשבים, זה לאו דווקא ניידים. אתם אולי מכירים, יש מחשבים נייחים, מישהו גיימר, או למשימות מורכבות, או לפעמים בעבודה, יש מחשב ממש נייח. אבל אנחנו לא נעסוק באפיונם כי היכולת לבצע קסטומיזציה של רכיבים, הכוונה לבחור ולבנות פריטים שונים במחשב בעצמנו, היא מאוד גדולה במחשבים שהם נייחים, ואנחנו לא רוצים להסתבך יותר מדי, אלא רק לתת את הבסיס. לכן נדבר בקורס בהיבט חומרה רק על מחשבים ניידים, לפטופים, ועל הרכיבים העיקריים שאנחנו... כן יכולים לבחור בתוכם. עכשיו, אני מתחיל מהבייס של הבייס, הכל מסוכם במחברת, אבל אני רוצה להתחיל אולי מהרכיב ההגיוני ביותר שאנחנו אוהבים לדבר עליו, כשאנחנו שוקלים לקנות מחשב. שי היצרון, נכון. אבל בדרך כלל, בדרך כלל, חבר'ה מדברים איתי על המעבד. אם אתם תסתכלו על המחשב שלכם, אתם ודאי תזהו איזושהי מדבקה קטנה של i5 או i7 או i3, יכול להיות שיש גם כאלו מביניכם שיש להם AMD רייזן, כך זה נקרא, אבל לרובכם יש על מחשב מדבקה בבית או בעבודה שמראה את המעבד, ונשאלת השאלה איך בוחרים מעבד, כלומר, אני עכשיו רוצה לקנות מחשב חדש, אין לי מושג על מה אתה מדבר, תגיד לי תכל'ס איזה מעבד אני צריך. אז כמובן שהמעבד הוא תלוי במידה רבה למה שתרצו לעשות איתו, למשימה, אבל קודם כל ברעיון. המעבד זה בגסות רבה כמו המוח של המחשב. ככל שאתם יותר חכמים ואינטליגנטים, אתם מסוגלים לבצע יותר פעולות חשיבה, בצורה מדויקת יותר, מעמיקה יותר וכן הלאה. מבחינת מעבד של מחשב, להגיד חכם או טיפש, זה לא ממש נכון, אבל כן מקובל לדבר על עוצמה. האם ועד כמה המעבד הוא חזק? האם ועד כמה המעבד מסוגל לטפל בכמויות גבוהות של מידע? האם ועד כמה אפשר לבצע מורכבת יחסית, כגון משחקים או עיבוד גרפי וכן הלאה, לעומת פעילויות פשוטות. מעבד נקרא גם CPU, והוא נקרא מעבד למטרות כלליות. כמעט כל פעולה חישובית במחשב שאין לה רכיב שונה שמטפל בה, ועל זה נדבר עוד מעט, נשענת על המעבד, אוקיי? Okay? אז כשאני רוצה מחשב, הדבר הראשון שאני שואל, אם חשוב לי מחשב חזק או חלש, זה איזה מאבד לבחור. עכשיו, אם אני פותח כאן את סוגי המאבדים, ממש ומדפדף, אני מזהה שיש לי כאן הרבה מאוד אפשרויות, וזה יכול להיות מבלבל, וזה יכול להרגיש קצת אוברוולמי. פה אגב, בכיתה הקודמת, חלק מהחבר'ה איבדו אותי. מה זה שי, H, P, U, X, T, T, מה זה ועוד נזכור את זה? לאט. לאט. אנחנו נתחיל מהדבר הבסיסי ביותר כשאנחנו מביטים על מעבד ועל איזה מעבד צריך לאיזה משימה. אנחנו נתחיל מלהתבונן על האות הספציפית שנלווית לצד המעבד. אני רוצה להוסיף ולהגיד שכדי לפשט את הדיון שלנו, גייז אז אנחנו לא באמת נצטרך להכיר את מעבדי AMD, למרות שהם מאוד מעניינים והם אלטרנטיבה מאוד מעניינת. פשוט כי נתח השוק שלהם, בטח בישראל, הרבה יותר נמוך. אז אם אתם ב-Team AMD, יש לכם מחשב עם מעבד AMD, הלב שלי איתכם כל הכבוד, אבל אנחנו נעסוק במעבדי אינטל, כבר זה מוריד לנו קצת את רמת המורכבות, וחשוב לי לעשות את זה. דבר נוסף, סבבה שאני באינטל, אנחנו נעסוק רק באינטל קור המספרי, כלומר, מה ש... סביר להניח שאתם מכירים, כפי שמופיע גם פה על המסך, אולי אתם רואים את האינטל קור בפרסומת כאן, ב-i3, i5, i7, i9, כל הדברים מהסוג הזה. עכשיו, זה חשוב, רגע, אני לא יודע למה אני לא מצליח לראות כאן את הפאנל שליטה של הזום, אז רגע, או, הנה אני רואה אותו פה, כאילו הפאנל שליטה קפץ לי. אני מתחיל להרגיש מבוגר, כיאה לגילי, לא יודע להסתדר עם זום. טוב, או הנה, חזר הפאנל לשליטה, כי אני רוצה לסמן לכם על המסך, מעבר למחברת, שתוכלו לעקוב אחריי, הנה, תראו, יש כאן אינטל, סבבה, ויש פה אות ומספר, i5, i7, i9, אגב, אינטל הנקניקים שינו קצת את ה... סימון של המעבדים שלהם, והדור החדש חדש שיצא לפני כמה חודשים, הפסיקו לקרוא לו i5, i3, קוראים לו 3-5 וכולי, אבל אני לא רוצה לבלבל אתכם, וגם הסילה לא מתואמת עם זה, ולכן מבחינתנו אינטל זה i3, i5, i7, i9, סבבה? דברים משתנים. עכשיו, באופן כללי, מה אתה רוצה ממני, שי? סבבה, מעבד זה... מה שמבצע את החישובים במחשב חזק יותר. זה אומר שהוא מהיר יותר, יכול לבצע פעולות מורכבות יותר, להפעיל תוכנות כבדות יותר, יופי, יופי, יופי. מה אנחנו צריכים לדעת? אז קודם כל, הנה הדבר הראשון. הערך המספרי של המעבד בעיקרון, ככל שהוא גבוה יותר, המעבד חזק יותר. מה זאת אומרת, שי? זאת אומרת שאם לא הייתי נותן לכם שום נתון והייתי אומר מה יותר חזק באופן כללי I3, I5, I7 או I9 אז הייתם אומרים לי I9, בסדר? מספר יותר גבוה זה קצת מזכיר, <laughs> לא יודע אם אתם בקטע, אבל BMW, מכוניות, יפה דבר נוסף, מעבר למספר שהוא יחסית טריוויאלי שהרבה לא מודעים אליו זה הסדרה של המעבד, וכאן צריך להיות קצת יותר איטי והדרגתי, ואני מצפה מכם שתיתנו לי ברקס אם אני לא ברור. שימו לב שלצד הסימון של המעבד, i3, i5, i7, i9, יש עוד סימון, בואו ננסה להחליף צבע כדי להדגיש אותו בצורה ברורה, והסימון הזה הוא G, N וכולי. כל האותיות האלה יכולות לעשות לנו קצת כאב ראש, ואני לא רוצה כאב ראש. לכן אנחנו נתמקד באותיות או בסדרות הנפוצות ביותר, שזה אומר שצריך לדעת מה זה U לעומת מה זה H או HX. ולמה הכוונה? יש גם ביניים, אבל שוב, אנחנו... לא רוצים להעמיס פה, אז נלכים על מה שהכי נפוץ, אוקיי? יופי שאלה. אז כך, אפשר לראות שגם כשאני מדבר על i5 למשל, שהוא כנראה אחד מהמעבדים הנפוצים ביותר, מעבד בדרג ביניים, לא i9 ולא i3, יש לו גם סדרה u וגם סדרה h. אותו דבר ב-i7 וגם hx. יש לו גם סדרה u וגם סדרה... h וגם hx וכן הלאה. מה ההבדל ומה אומרות האותיות האלה? אז בגסות, וזה כתוב במחברת, אבל תנסו לרגע לזרום איתי, רובנו במחשבים ניידים חבר'ה, לא באמת צריכים, במינהל עסקים, הנהלה וכולי, מעבד מאוד חזק, אבל כמעט כולנו צריכים מעבדים שיאפשרו למחשב לפעול הרבה שעות במה שנקרא ברצף. לכן אחת מהתכונות החשובות ביותר מבחינתנו כעובדים, נקרא לזה עובדות משרדיים, זה צריכת חשמל נמוכה של המחשב כולו, ובפרט של המעבד. מעבדים מסדרה יו רבותיי, זה בעצם קיצור של אולטרה, לואו פאוור. עוד פעם שי, מה זה אולטרה לואו פאוור? זה אומר צריכת חשמל נמוכה במיוחד. זו ההתמחות של מעבדים מסדרה U. עכשיו, מה טוב בזה? זמן סוללה הופך להיות מאוד ארוך, אבל זה יותר מזה, חבר'ה. יצא לכם פעם לראות מחשב של גיימרים שהוא כזה עבה ועושה הרבה רעש מאווררים וכאלה? סדרה U, אולטרה לואו פאוור, נועדה למנוע את הבעיות הללו. סדרה U בעצם מתאפיינת בזמן סוללה ארוך. היא מתאפיינת כמובן בסוג של מחשב שקט, כי לא צריך באמת לקרר אותו, כי הוא לא צורך הרבה חשמל, ובהתאם לא פולט הרבה חום. ואחד מהדברים הכי מגניבים, גייז, ואני בתור אחד עם מקבוק אר יודע את זה חזק מאוד, זו כמובן העובדה שהמחשב במצב כזה יכול להיות דק וקל. ושלא נדע אפשר גם להגיד סקסי. איזה כיף זה מחשב שאתה בא איתו לפגישה בשיא הסתיים. אתה לא צריך מפלצת ביצועית. עכשיו, סדרה U הולכת גם היא ומתחזקת. גם סדרה U, לאורך השנים, הופכת להיות יותר טובה משנים קודמות, אבל בגדול זה הדגש שלה. ורובנו כעובדים משרדיים צריכים סדרה U. איזה סדרה U? I3 או I5 או I7 וכולי? אז בדרך כלל I5 זה הסטנדרט שמקובל, אפשר גם ללכת על I3, אבל חשוב שרובנו כעובדים משרדיים לא נצטרך סדרה אחרת, בדרך כלל. שי, אפשר לקחת אותך רגע לאפל? כן! עוד מעט, אבל אני תמיד שמח לחזור לאפל. לא, רק לצורך העניין M1, M2, M3 נכנס באותיות, או נכנס ב-I במספר שיש לנו פה? לא, מקים זה עולם אחר לגמרי. אפשר להגיד שמעבדי האם שאין להם תיאור ספציפי, כלומר הם לא פרו או מקס, הם סדרה U בגדול. אבל שם, זה קצת, אבל שם זה קצת שונה, כי היכולות הן מאוד גבוהות, אנחנו נדבר על זה גם. אה, אוקיי, אז זה לגבי i5, ותודה רבה גם שהשמעת קול, כי זה מה זה מעודד אותי, אני הייתי בטוח לא אשמע שום קול המפגש הזה, זה, זה. זה. זה כיף. אה, יופי, עכשיו, למה זה חשוב, תבינו רגע את הקטע. כי מעבר לזה שאני מגדיר לכם, אוקיי, יו זה זמן סוללה ארוך, ולא, לא, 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 לא יופי, נזכור את זה למבחן. אומר לכם, אמיתי מהלב, אחי אמר לי, אני רוצה מחשב חזק, והוא תותח בתוכנה פי מיליון ממני. הוא מפתח, הוא יודע לפתח דברים ממש, מאפס, לא רק דאטה אנליסט כמוני. והוא אומר לי, ראה לי מחשב, והוא אמר לי, הנה, תראה, i7, חזק מאוד, נכון? i7. אמרתי לו, i7, אבל איזה? הוא אומר לי, מה אתה רוצה? אתם מבינים את הקטע? לחלקנו זה נשמע שזה סתם מטומטם שאני בא ו... מלמד את הדבר הזה או עובר עליו יותר נכון, אבל זה בכלל לא, כי אפילו, אגב, קטע מצחיק, אפילו ראיתי סרטון הדרכה, נדמה לי זה היה של נובו, אל תתפסו אותי במילה, בפייסבוק מתישהו, שהם דיברו על התאמות של מעבדים למשימה, כל הכבוד להם על הסרטון, והם דיברו על I3, I5 וכאלה, אבל הם לא אמרו איזה תת סדרה, כי יש הבדל עצום בין I5 סדרה H, או HX, לבין סדרה U, ויותר מזה, I5 מסדרות H או HX יכול להיות אפילו חזק יותר מ-I7 סדרה U. למה אתה מתכוון? אני אנסה לתת לכם אנלוגיה קצת אחרת, לא יודע אם כולם יתחברו, אבל ברעיון. אני רוצה להיכנס איתכם לאתר שבעזרת השם כולכם תגיעו אליו, מי שירצה כמובן, מבחינת הרגלי חיים. רגע. עכשיו, מה אתה עושה? אני רוצה קצת יותר להמחיש לכם את ההבדלים, סדרה U וכולי, שלא יראה לכם שאני סתם מכתיב, שבאמת תראו שבנשמה שלי אני רוצה שתבינו את הקטע, שזה לא רק I3-I5, מאוד חשוב לדעת מה הסדרה. אז הנה כאן, זה אתר שכולכם תקנו ממנו מכונית בקרוב, אתר מרצדס, ואני נכנס לדגמים ולכל הדגמים. עכשיו, אני לא יודע אם אתם מכירים, אתם בטח מכירים, כי לכולכם יש מרצדס, לי לא. במרצדס, בואו ניכנס למכוניות הרגילות שלהם במרכאות לא חשמליות ובלאגנים, יש לכם מרצדס A קלאס, C קלאס, E קלאס ו-S קלאס. וככל שאתה עולה בדרגה של המרצדס, A, C, E ו-S, זה מאוד מזכיר לעלות בקטגוריה של המעבדים, I3, I5, I7, אי-9, מה זה אומר? לעלות לדרגה גבוהה יותר, זה אומר יותר מפואר, אבל בהרבה מקרים גם יותר חזק, יותר ביצועים, יותר פיצ'רים, יותר כסף ויותר דלק. בסדר? יופי. מה שאני אומר זה שלא כל הסדרות נולדו זהות. ולמה הכוונה? נניח אני מסתכל על מרצדס E-קלאס. בסדר? הנה. ואני אמ, נכנס לפה, ומביט על מידע נוסף על הדגם, E-class, החל מ-523,000, איזה כיף לכם, שבע וחצי שניות מ-0 ל-100. עכשיו, מה הקשר למחשבים? חכו רגע, חכו רגע, זה E-class, דגם מפואר, שבע וחצי שניות מ-0 ל-100. עכשיו, אם אני הולך על המרצדס הלכאורה יותר פשוטה וחלשה, מרצדס A קלאס, כמו מעבד I5 וכאלה, מה שיותר בסיסי, אז אני רואה 9.2 שניות, די, מ-0 ל-100. אבל זה לא לגמרי מדויק אחים שלי, כי בתוך ה-A קלאס יש תתי סדרות, כמו שבמעבדים יש לכם I3, I5, I7, אבל גם סדרה, סדרה U. סדרה H או HX, אלה הדברים העיקריים שצריך להכיר. גם במרצדס יש A class מתת סדרה AMG, מי שמכיר, מי שלא, לכאורה נראה כמעט אותו דבר 3.9 שניות מ-0 ל-100. מכונית מפלצת, אגב היא גם עולה יותר מ-E Class בסיסית, 700,000 שקל. כולל הגעת רישוי ברמה הבסיסית. כן, שי, אבל מה הקשר למחשבים? מה שאני מנסה להגיד, יקיריי, זה כשאני בוחר מאבד, אם אני רוצה שהוא יהיה חזק, מאוד מאוד חשוב להבין שזה לא רק המספר, זה גם הסדרה או האות שליד. יהיו אולטרה לואו פאוור, מיקוד בסוללה, מיקוד במאר דק, ניקוד בסקסיות, וגם יותר זול. אם אני רוצה מאבד חזק, כי אני עובד בתוכנות ספציפיות, גרפיקה וכן הלאה, אז אני צריך מאבד מסדרות H או HX, שזה בעצם מאבדים שמכוונים לביצועים על חשבון חיסכון בסוללה, על חשבון מארז דק, על חשבון מארז שקד וכן הלאה, שזה מדהים. כי בעוד שכולנו יודעים, רבים מאיתנו מכירים, i3, i5, i7, מעטים מאיתנו יודעים עד כמה חזקה המשמעות של סיומת או של תת הסדרה יהיו h UH, או OH, hx. עכשיו עוד פעם, אתם לבחינה וכן הלאה ממש לא צריכים לדעת את ההגדרות לאשורן. אתם רק צריכים לדעת שאם אני נותן לכם אפשרויות לבחור בין מעבדים, ואני נותן לכם, למשל, i5 מסדרה h או מסדרה hx, אז אתם צריכים לדעת, או סדרה u, שה-h או ה-hx הם פשוט יותר חזקים. ה-h זה high performance, וה-hx בגדול זה extreme performance. לא צריך p, לא צריך g, אני לא רוצה להעמיס עליכם עם כל המנעד הרחב, אני מזכיר שהמבחן הוא בחומר סגור, אבל ההבנה שאני צריך לדעת לא רק באיזה I המעבד, מבחינת מספר, אלא איזו תת סדרה זו, ולשאול את המוכר, ולשאול את מי שצריך, ולא להשקיע כסף מיותר איפה שלא רלוונטי, אם כל מה שאני צריך זה זמן סוללה ארוך וביצועים משרדיים, זה מאוד חשוב. בסדר? אני יכול לחזור למחברת, אני לא רוצה שתאבדו אותי, אבל אני כן רוצה גם שתבינו שאין כאן מפלצת למי שאין לו רקע טכני. I3-R5, I7-R9, וגם תשאל, תבדוק, תדע, האם את היו H או HX? זה שני המאפיינים הראשונים של מעבד, יש עוד מאפיין אחד קטן. שתי המאפיין האחרון, שתמיד מצחיק אותי, שאנחנו מה זה חזקים לגביו כשמדובר באייפונים, וגם בסמסונגים, טלפונים סלולריים, אבל אנחנו על הפנים בהבנה שלו, כשמדובר במחשבים ניידים לעבודה וכולי, זה הדור של המעבד. מה זאת אומרת? אם אני אשאל אותך, יקירי, איזה אייפון יש לך, או אותך, מיד תדעו להגיד, יש לי אייפון 15, 14, 13, 12, אתם תדעו לא רק לומר איזה דגם יש לכם, אם יש לכם פרו, פרו-מקס וכולי, אתם תדעו גם להגיד איזה דור של אייפון זה. גם במעבדים למחשבים ניידים יש משמעות לדור של המעבד. כשאנחנו נמצאים היום, אגב, בדור 14, שהשתחרר לפני, לפני כמה חודשים, אבל אנחנו נעסוק בקורס הזה רק עד וכולל דור 13. מה שאני רוצה להגיד, כשאנחנו בוחרים מעבד, זה לא רק. האות והמספר, אלא גם, בואו ניכנס פה לאפשרויות שלנו, סקוזה, סגור את זה, דור המעבד. שוב, לא צריך לדעת את כל ההגדרות ואת כל הבלאגנים, ממש ממש לא. מה שצריך להכיר, ואני רגע אנסה לסמן את זה בצורה נעימה למסך, זה שכשאני שואל את מי שאני קונה ממנו את המחשבים, איזה מעבד זה? והוא למשל אומר I5 מסדרה U, אני מיד שואל, אח שלי, איזה דור המעבד? דור 11? דור 12? דור 13? יש גם דור 14, אבל הסימונים שלו קצת שונים, ולכן לא צריך להכיר אותו באופן ישיר. אנחנו צריכים לדעת איזה דור זה ברמה המספרית. עכשיו, זה מאוד חשוב. אגב, בעוד שבעבר, בחלק מהדורות היה אשכרה מקובל שרושמים את הדור על המדבקה, היום זה כבר לא כך. היום רבים מכם שיסתכלו על המחשב וירצו לזהות איזה דור המעבד, לא יוכלו לראות את זה בצורה מאוד קלה. יש דרך לעשות את זה דרך המחשב שלי, מאפיינים, לא רוצה להיכנס לשם כרגע לעומק. אבל ברעיון הבסיסי, אם אתה לא רואה את זה על המדבקה, לא תמיד יהיה מאוד קל לבוא ולזהות איזה דור זה, אם אתה לא שואל. באייפון זה יחסית קל. כתוב ממש בכל מקום אפשרי שזה אייפון 15, מבחינת דור המעבד. בטח במחשבים, לא תמיד, וצריך לדעת לשאול. וזה גם מאוד מתחבר לאותו אח אהוב שלי, שהוא הרבה יותר תותח ממני, שרצה לקנות מחשב. יד שנייה. באיזה מרקט פלייס עם i7 ואמרתי לו תקשיב תבדוק איזה דור זה אומר לי לא יודע מה אתה רוצה מה דור זה i7 אמרתי לו בסדר אבל קודם כל תבדוק איזה עוד זה u h h, x, הוא בכלל לא הבין אותי ותבדוק מאיזה דור זה כי ככל שמתקדמים בדורות המעבדים כמו באייפונים וגלקסים וכולי אז יש שיפורים ביעילות בביצועים וכן הלאה, אתה רוצה דור חדש? ולכן, גם את זה צריך להכיר באופן עקרוני. עכשיו, אם כך, זה בעצם סוגר לנו את הפינה ש... ואני אשתדל להיות מעט נעים הליכות ולא מלחיץ, שבבחינה אני יכול לשאול על מעבדים למחשבים ניידים בשלושה רכיבים. איזה, איזה שי, לא איבדתי אותך לגמרי היום, אתה יכול שנייה לסכם את זה באהבה? זה מסוכם במחברת, אבל נרשום את זה כעת על הלוח, כאילו בצורה הכי קצרנית שאני יכול, בסדר? אז אתה רוצה לדעת איזה סוג מעבד אתה i3 או i5 או i7 או i9, זה הסיווג הבסיסי ביותר, the bigger, the better. יותר גבוה, זה יותר חזק, בגדול. אבל אל תשכח גם לבדוק האם תת הסדרה של המעבד היא מוכוונת לביצועים או לחיסכון בסוללה, ותבחר בהתאם לשימוש שאתה צריך, סדרה U או סדרה H או סדרה Hx. כאשר U זה אולטרה לואו פאוור, דגש ליישומים משרדיים, זמן סוללה ארוך, מחשב שהוא סליק ומגניב, H או Hx לביצועים. שי, אבל איך אני יודע אם אני צריך H או HX? -E בדרך כלל, סתם טיפ, אם אתה לא יודע, סביר להניח שיהיו, זה סבבה לך, אחי. בדרך כלל, מי שצריך מעבדים מאוד חזקים לצרכים ייעודיים, יודע את זה, בסדר? כל האנשים בתחום של, סליחה, בינה מלאכותית ולמידת מכונה וגרפיקה וגיימינג, בדרך כלל הם ידעו את זה, אוקיי? Okay? עוד רכיב, או עוד uh, תת הגדרה שצריך להכיר, והיא לדעתי הטריוויאלית ביותר, זה הדור. ג'נריישן פשוט. כשאנחנו תמיד נשאף לעדכני ביותר, ריגארדלס, אלא אם כן קיבלת איזה מבצע מטורף אחי על דור 12, שהוא פרקטיקלי בחינם, אבל בגדול אתה תמיד תרצה את הדור העדכני ביותר. שוב, כאן אני צריך טיפה להיזהר, כי הדור העדכני ביותר הוא דור 14, אבל חומרי הלימוד מעודכנים עד וכולל יחידה 13 בלבד. אז לצורכי הקורס, אנחנו נתייחס לדור 13. אגב, גם המבחר של דור 14 כרגע בארץ מאוד מצומצם, אז זה לא מאוד נורא. אבל כן, אם תרצו מתישהו לקנות או להחליף מחשב, תעשו בדיקה, זה לא לוקח הרבה זמן, של מה הדור העדכני ביותר. של המעבדים שקיימים באותה נקודה, ובואו נוודא, גייז, שלא מוכרים לנו איזה מלאי מת, איזה מחשב עם מעבד מאוד ישן, בלי שנשים לב. זהו. אז אנחנו עובד עובד. עובדים על אינטל בלבד, על הדברים האלה בלבד, ואלה הפריטים העיקריים שאנחנו צריכים לשים אליהם לב. עכשיו, בתוך העולם הזה, של המעבדים, אבל אני אשתדד טיפה מים, כדי שתוכלו להגיד לי אם איבדתם אותי, כי, אגב, למי שתוהה, למה אני לא עובד על המחברת, זה כי במחברת סיכמתי לכם כבר הכל, אבל בגלל שסיכמתי הכל מאוד מסודר, לפעמים זה מרגיש מאוד עמוס. ואז אנשים מה זה נלחצים. בגדול, אני רוצה שתעקבו אחריי. לכן אני לוקח את הדברים הכי, הכי, הכי חשובים ויסודיים. זה נכון שיש עליהם הרחבות במחברת, אבל מבחינתי אם תבינו את מילות המפתח שאני מדבר עליהן כעת, זה מספיק לי ברמת מפגש. אוקיי, okay, גאיז? אז זהו. עכשיו, נלגום קצת מים. עכשיו אני בזמן הזה אבקש רק, אם תוכל בסוף השיעור לעבור על איזה יחידות צריך להגיש למתי, נשמח. בשמחה, אנחנו כבר יכולים להגיד את זה כי זה בחצי משפט. אנחנו היום בגדול, כן? תופרים את יחידה שמונה, שהיא יחידה האחרונה, <clears throat> עד השבוע הבא אתם צריכים להעיף אותה, ומבחינתי סיימנו את החומר. אם תצטרכו עוד טיפה זמן, כי לא יודע מה יהיה לכם, חג, עניינים וזה, אז אני אבדוק uh, ברמה הרוחבית אפשרות להעריך עוד טיפה. אבל בגדול, המפגש הבא מתוכנן להיות uh, חזרה נטו, או מה שנקרא התמודדות עם קושיות וחזרה נטו. יחידות תשע ועשר לא צריך בכלל. בסדר? תודה. אוקיי. Okay. Okay. Uh, אני באמת אולי צריך להוציא על זה הודעה כדי שיהיה יותר נוח ומובן לכולם, אבל בגדול זה המצב. היום, מה שנקרא, סוגרים את החומר. טוב. עכשיו אתה אומר, אוקיי, okay, שי, זה כל מה שהם צריך לדעת לגבי מעבד? מספר גבוה, UOH ודור שמומלץ 13? כן. יש עוד כמה דברים קטנים שצריך להכיר מבחינת ההבדל בין המעבדים. לפני שאני רץ קדימה לתת הנושא הבא שמדבר על זיכרון. חבר'ה, אני טוען דבר מאוד נחמד, מאבדים, וזה מתחבר גם לשאלה שלך של אפל, יקירי, מאבדים שונים, נבדלים זה מזה, במה שנקרא מספר הליבות שלהם וסוג הליבות. מה? כן, מספר ליבות. וסוג ליבות. לא הבנתי מה אתה רוצה. אני אומר, כשאני בוחר מחשב חזק, מעבד חזק, במה זה מתבטא? מה, מה יותר חזק בו? אז יש הרבה מאוד רכיבים שאפשר לדבר עליהם, אבל השניים הראשוניים או העיקריים, הם מדברים על מה שנקרא ליבות, נקרא Cores. יש לכם למשל אינטל Core i5, מה זה הקור הזה c o r e Core זה ליבה. ובגסות רבה, ככל שהמעבד חזק יותר, יש לו יותר ליבות שבגסות רבה, ליבה אומרת כמה תהליכים אפשר לנהל במקביל. לא הבנתי, שי, מה, מה תהליכים עכשיו? תראו, אני למשל גבר ואני מאוד גרוע במולטיטאסקינג, באמת. אתה שואל אותי שאלה ואני עושה במקביל משהו, אני מאבד את עצמי. באלף. ואנחנו רוצים שמחשבים יהיו מסוגלים להפעיל כמה תהליכים ביחד ובצורה טובה. זאת אומרת, זה נשמע לנו טריוויאלי, אבל אם אני פותח וורד וגם פאורפוינט וגם זום, אני רוצה שהמאבד שלי יאפשר טיפול בכל התהליכים הללו במקביל. שלא אצטרך לפתוח רק את האקסל, ורק את הוורד, ואז לסגור אותו, ואז להפעיל את הזום. אנחנו עובדים היום בעידן שבו יש לנו, בוא נדבר בשפה פשוטה, הרבה דברים פתוחים, הרבה תוכנות פתוחות. זה לא במאה אחוז מדויק, אבל בגדול, מאבדים מודרניים, מאבדים חזקים, הם כאלו שבין היתר, יש להם יותר ליבות. ולכן, הם יכולים לנהל יותר תהליכים במקביל, לפתוח ולתפעל. יותר תוכנות או פעולות במקביל, מה שכמובן שימושי אם מריצים תוכנות מאוד כבדות, או באופן כללי עובדים בסביבה שבה הרבה תוכנות מופעלות ביחד. נקרא לזה כך, שימושי לריבוי משימות או תוכנות, אם אתה רוצה לבצע אותן ביחד. זה לא רק המעבד כאן, גם הזיכרון, נדבר על זה עוד מעט, אבל בגסות רבה, אם אתה יודע שפוס העבודה שלך הוא מאוד משמעותי, אז... כשאתה לוקח מעבד יותר חזק, אתה יודע שתוכל לבצע יותר משימות בו זמנית. זה דבר אחד. דבר נוסף שצריך להכיר לגבי העובדה שהם מעבדים חזקים, מה הם מסוגלים לעשות טוב, זה הנושא שנקרא סוג ליבות. כשאת סוג הליבות אנחנו מחלקים, חבר'ה, לשני תתי-סוגים, ומי שהתחילה עם זה, אגב, הופה, זו אפל, לפני אינטל בהקשר הזה, יש ליבות שנקראות ליבות ביצועים, ויש ליבות שנקראות, נקרא לזה ליבות חיסכון או יעילות. ככל שמעבד הוא יותר חזק, למשל I9, סדרה, תת סדרה HX, נצפה שמה? שיהיו בו יותר ליבות, שתוכל להפעיל יותר תוכנות ביחד וכולי, המחשב מסוגל לבצע עיבוד של יותר תהליכים בו זמנית, וגם שסוג הליבות יהיה בעיקר, או רוב הליבות, יהיו ליבות ביצועים. למה הכוונה, חבר'ה? נניח שאני אומר שמעבד זה כמו hmm, צי של מכוניות. ממש אני אומר, מעבד עושה הרבה דברים ביחד, זה כמו לנהל לוגיסטי צי של כלי רכב. אם אתה רוצה שהכלי הרכב שלך יגיעו מהר ממקום למקום, אתה צריך שיהיו לך הרבה כלי רכב מהירים. אתה צריך שיהיו לך הרבה ליבות שהן ליבות ביצועים באופן יחסי. לעומת זאת, ככל שהמעבד הוא יותר מוטה לחיסכון, לשקט, למארז יותר דק, כל מה שקשור לתת סדרה יהיו בעיקר, אז אתה תצפה, אתם תצפו, שרוב הליבות יהיו ליבות או יכולות עבודה שהן מתוכננות ליעילות בראש ובראשונה. אז בעצם, בכל מעבד בעידן המודרני, מה יש? יש כמה וכמה ליבות, לא משנה, שמונה, שתיים עשרה, יש כמה וכמה ליבות, כי בעולם המודרני אנחנו עובדים על ריבוי משימות ולא על משימה אחת בכל פעם. יותר מזה, גם כשמפעילים תהליכים שהם כבדים, המחשב יכול לחלק אותם בין הליבות. בקיצור, אתה רוצה לבצע הרבה תהליכים בו זמנית כדי לייעל את הפעולה, מספר ליבות, ומעבדים שהם יותר חזקים, מעבר לזה שיש להם אולי יותר ליבות, סוג הליבות שלהם יותר מתוכננות לביצועים מאשר ליעילות. זה כמו להגיד, סוג המנוע, יותר מתוכנן למהירות גבוהה, אפילו שזה שורף הרבה דלק, מאשר לחיסכון ושקט בהפעלה. אז אם הייתי שואל, ב-I3 מסדרה U, איזה סוג ליבות הייתם מצפים לראות בעיקר, או איפה יש יותר ליבות יעילות, ב-I3 מסדרה U, או ב-I9, מסדרה HX, הייתם אמורים להגיד בלי לשנן או משהו כזה, תורים רגע. אם I3 בהגדרה הוא יותר חלש, והוא גם יותר מתוכנן בסדרה U לחיסכון, אז הגיוני שיהיו לו פחות ליבות, ובעיקר הגיוני שהדגש ב-I3 סדרה U יהיה על ליבות יעילות, חיסכון בסוללה, שקט, מארז דק וכן הלאה. ואם אני בכוונה אני לוקח את הדוגמאות הקיצוניות, i9 מסדרה hx, מאבד מאוד חזק, אקסטרים פרפורמנס, אז לא רק זה שיהיו גם בו כמה ליבות, אבל הדגש בליבות האלה יהיה הליבות שהן מוכוונות לביצועים. אגב, זה נשמע לכם אולי סינית, אבל האם ידעתם שגם באייפון שלכם, או בגלקסי, אבל באייפון שלכם, יש מספר ליבות? באייפון, אל תתפסו אותי במילה, אבל נדמה לי שבאייפון יש שש ליבות, אייפון חמש עשרה, ארבע ליבות של יעילות ושתי ליבות ביצועים. עכשיו, בדרך כלל יהיה גם וגם, כי אתה רוצה להיות מסוגל לבוא ולנהל, אני מדבר על המחשב, מצב שבו כשיש משימה כבדה, אז מקצים אותה לליבות הביצועים, וכשמגיעות משימות קלילות, גלישה באינטרנט comes to mind, אז אתה מקצה אותן לליבות היעילות. זה נורא נחמד, זה כאילו במחשב יש צי רכב וכל סוג משימה, מערכת ההפעלה חושבת בצורה חכמה לאן הגיוני לקחת אותה. אם אני צריך לעשות משלוח של פיצה לשכונה הקרובה, אני אקח אולי ליבות של יעילות, איזשהו קטנוע חשמלי, איטי וחסכוני. אבל אם אני רוצה להתחרות באיזשהו מרוץ או בדרג רייס, אז אני אקח את המשימה לליבות הביצועים בהקשר הזה ולכלי הרכב החזקים ביותר, במשל שאני נותן. זהו, בגדול, הדבר הזה שאולי לא מוצג בצורה הכי אסתטית על הלוח, אבל הוא כן מוצג, סליחה, בצורה מתומצתת מאוד, אלה הדברים העיקריים שאתם צריכים לדעת על מאבדים. את האותיות, את תת-הסדרה, את הדור, וכן את קיומן של ליבות שמאפשרות ביצועים במקביל והסוג שלהן הוא נגזר גם כן מהעוצמה של יחידת המעבד, של יחידת ה-CPU, כך זה נקרא, אוקיי okay, גייס? זה בגדול, בקטן אתם עוד תראו בסילה ודברים כאלה אז אין מה להילחץ יותר מדי, אבל זה הכיוון שלנו. עכשיו דבר אחד שאני כן ארצה לעשות זה סוג של לקחת את המיני תרשים הזה ולהעביר אותו גם למחברת, כי כתבתי שם סיכום מאוד מפורט על כל הדברים, עם הרבה מאוד דוגמאות, אבל ברגע שמאבדים אותי, נוח לחזור לבסיס של הבסיס, אז בואו נעשה את זה גם. רגע, אני מיד משתף כאן את המחברת. הנה, כאן יש חומרה, זה ה-CPU, ממש. כתבתי את הכל, לדעתי זה יחסית יחסית בסדר, אם לא נלחץ. אבל בואו נעשה פה סיכום קטן, רגע, מיני סיכום סופר תמציתי. שייקה, איך אזכור למבחן? רגע, נעשה את זה כך, ואני אוסיף פה סוג של טבלה. טוט טוט טוט, טוט. הנה. יש לנו בעצם, מה שצריך להכיר זה את הסדרה והסדרה שלנו יכולה להיות, אה, רגע נעשה את זה, מאפיין פרטים והאות, אוקיי, המאפיין הראשון הוא הסדרה, כשהכוונה היא ל-I3, אופס, I קטנה, I5, I7, I9 ההערות העיקריות שלי תהיינה ערך גבוה יותר, זה אומר חזק יותר, ותכף נדבר על המשמעות של מה זה חזק יותר ביתר המחשה. חוץ מזה, יש את תת הסדרה, שזה אומר U, H או HX, למרות שיש עוד, אבל מבחינת המחויבות זה מה שמחייב לדעת, ואז לומר, מכוון לחיסכון. זמן סוללה, שקט ודקיקות, סדרה U, מכוון לביצועים, כמובן על חשבון זמן סוללה ודקיקות H או HX, לא ניכנס כרגע לעומק לתתי ההבדלים ביניהם, רגע. חוץ מזה, דיברנו על דור המעבד, פרטים, מה יכול להיות? דור 12, דור 13 וכיוצא בזה, מומלץ. הדור החדש ביותר לצורכי המבחן, זהו דור 13, בפועל יצא 14, אבל הדברים מתעדכנים כל הזמן, אז כרגע נשאיר את זה כך לשם האחידות. וכמובן, סוג הליבות, שזה משהו יותר כללי, לא צריך לשנן, אין רק לדעת, יש דבר שנקרא ליבות ביצועים וליבות יעילות, כאשר מעבדים חזקים יותר יהיו בעלי ליבות ביצועים רבות יותר, יותר מיקוד, מיקוד משמעותי יותר בביצועים ולא בחיסכון, ולהפך באופן עקרוני. עוד דבר שלא דיברתי עליו, אבל בגסות רבה הוא מופיע בסיכום למעלה, אז אני לא רוצה שפתאום תרגישו שחסרים לכם דברים, זה הנושא של, הופה, מהירות שעון, זה נקרא clock speed שזה קצת מזכיר כוח סוס במכונית, זה לא אומר הרבה אבל זה איזושהי דרך למדידה של דפוקה, בסדר? למשל חמישה גיגה הרץ. לא צריך לזכור בעל פה, רק שתכירו את הסימונים הרלוונטיים, בסדר? וזה אומר מהירות העבודה הכללית של המעבד זה מבחינתי האינדיקטור הכי פחות משמעותי מבחינתי, הארבעה הראשונים שעליהם דיברנו הרבה הם המשמעותיים ביותר. עכשיו, אה, עוד אה, נוסיף עוד דבר קטן, לרוב רובם של הצרכים המשרדיים והמנהליים מבחינת תת הסדרה מספיק או מספיקה סדרה U. זהו, אני מקווה שזה... כי אני יודע שזה קצת טכני, מקווה שזה עושה קצת סדר בבלגן. רגע. צ'וקי. ייי. טבלה יפה. עכשיו, כמובן, זה לא מחליף בשום צורה. הייתה צורך לעבור על הסילה ולקרוא את מה שעשיתי במחברת, שניסיתי לתת לו כל מיני הדגשים ככה יפים ומעניינים, אבל, you know, לא תמיד זה קל לבוא ולעקוב אחרי השטויות שלי שחוזרים מחופשה, אז אם אנחנו יודעים את מה שכתוב בטבלה פחות או יותר, אנחנו במקום סביר, שאגב, זה גם מאוד מתחבר לשאלה שאני קיבלתי בחופשה מסטודנטית שאמרה לי, שייקה זה 88 עמודים, אתה משוגע, בחיים לא נזכור את זה למבחן. אז מאוד חשוב לי להגיד, לא צריך לזכור את כל ה-88 עמודים, אני עשיתי מאמץ מאוד גדול כדי מצד אחד כן לכלול את כל החומר, את כל ההרחבות, את כל ההסברים הנוספים למי שלא מספיק לו ההגדרות הקצרות כאן. אבל גם דאגתי לסמן לכם בדגשים, ב-highlights, בצבעים, את מה שהכי חשוב, לעשות לכם טבלאות מסכמות להרבה היבטים עיקריים בחומר, שהן הדבר החשוב ביותר, ובעיקר, אם תשימו לב, כשתעברו על המחברת מההתחלה, לקראת המבחן, אתם תראו שחלק גדול ממנה זה תרגילים ופתרונות, זה לא באמת חומר לש... לשנן בעל פה, בסדר? אז אני מבין את הלחץ ואת התחושה הזאת שתמיד מרחפת מעל ראשנו, ואני יכול להגיד לכם מניסיון, הקורס הזה עבד פחות או יותר במתכונת דומה, קצת הפכנו את התכנים לרעננים ועדכניים יותר, אבל מבחינת היקף חומר זה עבד באותה המתכונת, אפילו קצת יותר רחבה מזה, גם בסמסטרים הקודמים. אפילו בלי סילה, שנקרא בלי התמיכה של המערכת, רק המרצה, ובסוף מסתדרים לא רע בכלל. כלומר, אנחנו מודעים לכל הקשיים האלה גם בבניית המבחן, אז תעשו את המקסימום שלכם, וביחד ננצח. זהו. אז זה לגבי המעבד, וחשיבותו ובחירתו ומאפייניו. יופי. הרכיב הבא שאני רוצה לדבר עליו, לא בדקתי את הצ'אט היום, בואו נראה, לא, שקט. הרכיב הבא שאני רוצה לדבר עליו, חבר'ה, הוא רכיב שנקרא זיכרון RAM. וזה נושא שהוא אה, מאוד אה, טריקי. אני יודע שיש פה גם מעבד גרפי, אבל אני קצת מדלג, כי זיכרון RAM הוא יותר מבלבל. אז בואו שנייה אחת נעבור לזה. שק. תודה. אתם אמורים לחזור לדפדפן, תעדכנו אותי אם אתם לא איתי בדפדפן. ואני אומר לעצמי, כן? אמרתם משהו? אה, נדמה לי. ואני נכנס פה למחשבים ניידים, עוד פעם, עושה פה סגור, יופי. אפשר לראות שמבין סוגי המאפיינים, סבבה, מאבד, או מאבד, הכל בסדר, יש גם... את ההקשר של זיכרון, לא זיכרון כרטיס מסך, אלא זיכרון ממש, בואו נראה, גודל זיכרון זה נקרא פה, יופי, ותשימו לב מה האפשרויות כאן, 4 ג'יגה, 8 ג'יגה, 16 ג'יגה וכולי. חבר'ה אל תתבלבלו, בואו ניקח את זה לדוגמה של אייפון, כשאתם אומרים לי, באייפון יש לי זיכרון 128 ג'יגה, זו לא... אמירה או מושג נכון, באף אייפון אין זיכרון של 128 ג'יגה, לא כל שכן 256 וכולי. כשאומרים זיכרון, לא מדברים על נפח אחסון. מה שאתם מכירים מהאייפון שלכם זה נפח אחסון, זה מקום לתמונות, זה מקום לאפליקציות, זה לשמור נתונים לטווח ארוך. זיכרון לעומת זאת, שכפי שאתם רואים, הנפוץ ביותר במחשבים הוא 16 ג'יגה, נלחץ על זה. זה בהגדרה סוג של, נקרא לזה מאפיין טכני, שעל בסיסו אני יכול לדעת בכמה נתונים המחשב יכול לטפל בבת אחת. למה הכוונה? אנחנו אמרנו קודם שלמעבד יש ליבות, וכל ליבה היא כמו מכונית. יותר ליבות, אז אפשר להזיז יותר דברים ממקום למקום. יופי. מעבד, יש בו ליבות, כל ליבה היא כמו מכונית. הרבה ליבות, מהירות, אתה יכול להזיז הרבה דברים ממקום למקום, הרבה נתונים, הרבה מידע. יופי. כשאתה מדבר על זיכרון, אני לא לגמרי מדייק, אבל זה כמעט כמו להגיד, הרוחב של הכביש. למה הכוונה? נניח שאתה קונה את המעבד הכי חזק בעולם, אתה קונה הכי 100 מכוניות מרוץ, אבל אתה מנסה לגרום להם לנסוע במהירות רבה בכביש שהוא כביש עירוני צר. לא יעבוד, נכון? יש לך מעבד מאוד חזק, הרבה ליבות, הרבה מכוניות, לא יעבוד. מה אתה רוצה? אתה רוצה שיהיה אפשר לטעון, לשים את כל המכוניות ביחד על כביש מאוד גדול, וזו המשמעות של זיכרון, חבר'ה. כל הנתונים שמתופעלים בזמן אמת במערכת, לא אחסון, חבר'ה, לא לשמור בצד, לא. כל מה שאני עושה כרגע על המחשב שלי, הכל נטען לזיכרון. הזיכרון הפנימי הוא נקרא רם. ולכן, כשאתם רוצים לבצע הרבה משימות ביחד, לא רק מאבד אם כך וכך ליבות חשוב, אלא זיכרון מספיק גדול. ככל שהפעולות שאתם עושים דורשות יותר נתונים, יותר מידע בו זמנית, צריך שולחן עבודה יותר גדול, צריך כביש יותר רחב, צריך יותר זיכרון. וזה שונה לגמרי מאחסון, חבר'ה. כי יכול, אחסון זה כמו מחסן גדול, זה כמו להגיד, יש לי האנגר, שבתוכו אני שומר את כל המכוניות שלי. אתם איתי? יש לי איזשהו מחסן בנמל, ששם אני שומר את כל המכוניות. יכול להיות שהמחסן ענק, אבל הכביש הוא מאוד צר, אין קשר. מעבד, עם ליבות, ליבה זה מכונית, כמה מכוניות יש, ואז ביצועים, יעילות, עניין שלכם. זיכרון, זה כמה הכביש רחב, אתה רוצה להריץ הרבה דברים ביחד, אתה חייב גם כביש רחב כדי לאפשר לכל המכוניות האלה לנסוע בו זמנית. ואיחסון, שאתם מכירים מהאייפון, זה משהו אחר לגמרי, זה לשמור לטווח ארוך, זה לאחסן. הזיכרון הוא בעצם במידה רבה בנוי לריבוי משימות. כשאני רוצה הרבה זיכרון, אז אני צריך לחשוב על סיטואציה של ריבוי משימות. או באופן כללי משימות כבדות שלוקחות או דורשות הרבה מאוד נתונים. עריכה גרפית צריך הרבה זיכרון, גיימינג צריך הרבה זיכרון, תלת מימד צריך הרבה זיכרון וכן הלאה בהקשר הזה. עכשיו, נשאלת השאלה. מה הזיכרון באייפון? כי במחשב שלכם קל לדעת, ורובכם אגב, 16 ג'יגה זה מספיק. אבל צריך לחשוב האם ועד כמה, עם איזו תוכנה אתם עובדים, עד כמה המשימה כבדה, ולהחליט. אבל זה לא נגמר פה, כי בדרך כלל כשאני אומר לחבר'ה, מה שאתם אמרתם לי באייפון שלכם, המאה ה-28 או 256, זה לא זיכרון, זה נפח אחסון, אז הם מתבלבלים. אומרים, לא, לא הבנתי. מה, איפה אני רואה באייפון שלי כמה זיכרון יש לי? כי, כי מה שאני מכיר זיכרון זה 128. זה בדיוק הקטע המבלבל. כי באייפונים, חבר'ה, אפל לא רושמת כמה זיכרון יש. היא לא. אני אראה לכם. מחשבים וסלולר. מה הסיבה? מיד נדבר על זה, מחשבים וסלולר, בוא לפה. טלפונים, טלפונים. נלך פה לאייפון פרו מקס, כן? הנה, קליק. גולה למטה, אייפון, חיישן זיהוי, מצלמה, מצלמה, מצלמה. נו, מה זה? כתוב פה 256, אבל זה אחסון, איפה הזיכרון? איך אני יודע כמה משימות אני יכול להפעיל בו זמנית, ואם אני רוצה גיימינג, מה, מה זה? הסיבה לכך היא שאפל אומרת דבר מעניין, בשונה אגב מסמסונג וכן הלאה. היא אומרת, תראה, בינינו, מה אתה כבר עושה עם הטלפון, אחי? כלומר, אתה עושה הרבה דברים. אבל אתה לא תפעל עכשיו ותבצע אלגוריתם מטורף של AI על אייפון, בסדר? אתה לא תבצע איזשהו גיימינג טריפל איי הזוי לחלוטין. אתה לא תבצע דמיות תלת-ממד היסטריות. אתה מבצע וידאו קצת, גיימינג קצת, בסדר. אומרת אפל, פחות או יותר אנחנו יודעים מה אנשים עושים עם האייפון ואנחנו יודעים כמה זיכרון הם צריכים לטובת העניין. בגלל שאייפון זה מוצר שפרופיל השימושים בו הוא כל כך סטנדרטי, אפל אומרת, אני לא רוצה עכשיו להתחיל לבלבל אותך עם מאפיינים טכניים. תדע שאני אדאג לך למספיק זיכרון RAM לטובת חוויית המשתמש הסטנדרטית שלך, ואם אתה רוצה נפח אחסון, אז תבחר באהבה. אגב, סמסונג לא בקטע. אם אתה תיקח את סמסונג, הם כותבים על כל טלפון וטלפון, קבלו למשל כאן, סמסונג אולטרה, 12 ג'יגה, פלוס 256. תמיד המספר הקטן במקרה כזה יהיה הראם. והמספר הגדול שכולנו מכירים מהטלפונים שלנו, זה יהיה נפח האיחסון. אבל אל, תבא, אל תחשבו שזה תמיד ככה באפל, כי אם אתה לוקח מחשב של אפל, שים לב, Mac, ועוד איך יגידו לך כמה זיכרון יש. ועוד איך. למה? כי יבואו ויגידו, תראה, בטלפונים סלולריים, אנחנו אפל מאמינים שאנחנו יכולים לדעת מה אתה עושה עם הטלפון ובהתאם כמה זיכרון אתה צריך. אז אנחנו מתחייבים שיהיה לך מספיק זיכרון, תוריד את זה מהראש שלך. במחשב אחי, אתה לא יכול להגיד את זה, כי כשאתה עובר מטלפון שהוא שימוש בגדול פרטי, לשימוש מקצועי כבד שלא יודע גבולות, אז מי שמזמין את המחשב חייב לדעת וחייב לבדוק לעומק האם המשימות והתוכנות המקצועיות שהוא יצטרך להפעיל וה-workflow שלו ידרוש הרבה זיכרון או מעט. ולכן מהסיבה הזו, אפל לא כותבת את הזיכרון שלה בטלפונים סלולריים, אבל היא כן כותבת, וטוב שכך, את הזיכרון במחשבים ניידים. כי אתה לא יכול לאפיין מחשב ממש, לפטופ, בלי להגדיר זיכרון, בטח לא לשימושים מקצועיים או במקרה הכללי. וואו, שי, תעשה לנו עוד פעם איזה סיכום ביניים כי הסתבכנו שוב, אין בעיה. בואו נרשום לכם את זה פה. כי יש כאן גם הקשר של אחסון, בסדר? בואו נעשה. תמצו את ההבדלים. זיכרון מול נפח אחסון. זה חשוב מאוד. כשאתה קונה מחשב, תשאל. כמה זיכרון יש, כמה ראם יש לך מול נפח אחסון, נקרא גם סטורג', בסדר? ואז אני אוסיף כאן כמה היבטים, איך <coughs> שאני אגיד, זיכרון, ראם, אז בגסות רבה זה אומר כמה משימות אפשר, או כמה מידע זמין בנקודת זמן, או יכול להיות זמין בנקודת זמן, למעבד כמו רוחב כביש, או רוחב שולחן עבודה וכן הלאה, בעוד שנפח אחסון, storage, זה כמה מידע ניתן לשמור לטווח ארוך. קבצים, תמונות, סרטונים, אפליקציות. לא מה זמין כרגע לעבודה, אלא כמה אתה רוצה לשמור לזמן ארוך, שוב כמו מחסן לעומת כביש. זיכרון רם הוא בדרך כלל בנפחים של 8 ג'יגה או 16 ג'יגה לרוב או ברוב המחשבים, לא בכולם, וגם הטלפונים, אפל לדעתי זה 8 ג'יגה, אל תתפסו אותי במילה. לעומת זאת סטורג', האפשרויות הן גבוהות מאוד, מגוון אפשרויות, החל מ-256 ג'יגה בייט בדרך כלל, לפחות במחשבים, עד ל-2 טראבייט, שזה בערך 2,000 ג'יגה, ויותר. בסדר? מבחינת זיכרון ראם, צריך אותו, צריך להרחיבו, או לקבל נפח גבוה, כשמבצעים ריבוי משימות או פעולות או הפעלת תוכנות במקביל לעומת זאת נפח אחסון צריך להרחיבו כשרוצים לשמור נתונים מרובים או מידע משמעותי לטווח ארוך וזה לא אותו דבר כי אתה יכול להגיד אני רוצה שיהיה לי 100 מיליון תמונות אבל לא את כולן אני טוען עכשיו לתוך המסך שלי מתי שאני רוצה, ניגש למחסן, שולף תמונה ספציפית, זה כמו ארונית כזאת. זיכרון רן באופן כללי הוא יקר יחסית, ונפח אחסון הוא זול יחסית, אלא אם כן זה אפל, אבל לא ניכנס לזה כרגע. ולבסוף, כשאני יוצא מתוכנה או ומכבה את המחשב, או את הטלפון הסלולרי, הזיכרון מתפנה, זה כמו להגיד, הופה, כשמכונית חוזרת אליי חזרה לחברה, היא יורדת מהכביש, אבל נפח אחסון, זה כמו החנייה הגדולה אצלי בחברה, לא נמחק אף פעם, אלא אם המשתמש מגדיר זאת. בגדול אתה יכול לשמור אצלך תמונות לשנים ארוכות, סרטונים, אפליקציות, הכל נשמר להרבה מאוד זמן, וכמובן, גם אם תכבה את המחשב, הזיכרון לזמן ארוך לא יימחק חס וחלילה. יא. אז זה לגבי זה, ומקווה שזה טיפה עושה לכם עוד קצת פחות לחץ מבחינת כל המושגים שאני זורק לכם על הפנים בבוקר סגריר זה. רגע, נעשה פה משהו מעניין. כן, אני רוצה לעשות לכם שלכם כיף. הנה. ייי! נמחק פה גם כמה דברים, רגע, יופי. איך אנחנו בזמנים? עוד עשרים דקות. הדבר הנוסף והאחרון שאנחנו רוצים לדבר עליו כעת, ברמה הבסיסית, יש עוד כמה דברים, זה הנושא של מעבד גרפי. כי בסקירה קצרה, דיברנו בינתיים על סוג המעבד, CPU זה נקרא. עם כל המאפיינים המרכזיים שלו, כדי לדעת מה לבחור. <coughs> אמרנו שאנחנו צריכים לדעת את ההבדל העקרוני בין זיכרון, משימות במקביל, או נפח אחסון, שמירה לטווח ארוך, שזה לא אותו דבר, ומה שאנחנו מכירים מהאייפון, בואו נפסיק לקרוא לזה זיכרון, ונקרא לזה נפח אחסון, או אחסון, כדי לא להטעות את עצמנו, צרכנות נבונה. ועכשיו אנחנו עוברים לרכיב הנוסף, והאחרון המרכזי שאותו אנחנו נגדיר, יש עוד כמה, אבל זה המרכזיים, שנקרא אה, מעבד גרפי. כמו שיש מעבד כללי, יש גם מעבד גרפי, בואו ניכנס רגע פנימה ונראה לכם. מחשבים וסלולר, מחשבים ניידים, נושא חומרתי אחרון, יורד למטה. מבין כל סוגי האפשרויות לסינון כאן חבר'ה, בולטת האפשרות של כרטיס מסך. היום פחות מקובל לדבר על כרטיס מסך, יותר מקובל להגיד GPU, Graphical Processing Unit, או כרטיס גרפי, לא נורא. כרטיס המסך, או המעבד הגרפי, הוא בעצם מעבד נוסף למעבד הכללי או הרגיל, שהמומחיות שלו, חבר'ה, זה בעיבודים, כמה לא מפתיע, גרפי, זאת אומרת, בשונה מ-CPU, שזה מעבד כללי, שיכול לעשות הרבה מאוד דברים, יכול להפעיל תוכנה, להריץ תוכנה, לעבד תמונה, הכל, הרי שמעבד גרפי הוא מעבד שהיכולות שלו הן מאוד ממוקדות בכל מה שקשור להצגה גרפית וויזואליזציה. למה הכוונה? נניח שיש לי איזושהי מכונית מסחרית בחברה, זה כמו CPU. למה מכונית מסחרית היא כמו CPU? כי אפשר לעשות איתה הרבה דברים. אתה יכול לנסוע ללקוח, אתה יכול להוביל חומרים, אתה יכול... מיליון ואחד דברים. אבל לפעמים אתה צריך סוג של פריט שיהיה לו שימוש מאוד ספציפי, שיהיה טוב מאוד בסוג מאוד מסוים של משימות. למשל, אתה רוצה איזשהו טרקטור קטן, שיהיה מאוד שימושי כדי ליישר את האדמה. לנסות לעשות את זה במכונית אולי זה אפשרי, אבל זה מאוד לא יעיל. מעבד גרפי זה עוד מעבד, שהתכונות שלו זה מומחיות מאוד גבוהה ויעילות מאוד גבוהה בביצוע כל הפעולות הגרפיות. עכשיו, רובנו, וזו הסיבה שאני נותן לזה דגש מאוד קטן בקורס, רובנו לשימושים משרדיים, אם אנחנו לא גיימרים ולא מעצבים גרפים ולא רוכבי וידאו ברמה גבוהה. הסוגיה של כרטיס מסך לא מעניינת אותנו. מה? איך יכול להיות? היא לא מעניינת אותנו כי במעבדים היום יש כבר סוג של כרטיס גרפי מובנה. כשאני רואה כאן אינטל, שימו לב, 443, זה אומר שכשאתה קונה i3, i5, i7, i9, אז בהגדרה, בתוך ה-chip של המעבד CPU, יש גם רכיב, נקרא משובץ כזה, של GPU. כלומר, כשאתה קונה מחשב, אוטומטית יש לך בפנים, מובנה, בלי שתגדיר מפורשות, גם מעבד גרפי. עכשיו, זה אחלה. כי לשימושים משרדיים או כלליים אני לא צריך הרבה יותר מזה, אבל מה קורה אם אני כן יודע שאני מעצב בתלת מימד, שאני ארכיטקט, שאני עורך סרטוני וידאו, שאני וואטאבר, אז אם ורק אם אני צריך שימוש ספציפי ייעודי מיוחד בעוצמה גרפית, אז אני צריך לא להסתפק במה שמובנה באופן עקרוני ובסיסי. באינטל שלי, אלא אני רוצה לבחור מעבד גרפי ספציפי. ואחת החברות החזקות ביותר במעבדים גרפיים, אולי שמעתם עליה, חברה שלא שווה הרבה כסף בכלל, רק כמעט כמו אפל, Nvidia. עכשיו, Nvidia נודעת בהרבה דברים, היום במהפכת הבינה המלאכותית היא מאוד חזקה, אבל נשים את זה בצד ונתמקד בהקשר הזה, שאם אני רוצה מחשב חזק לצרכים של עיבוד גרפי, בדרך כלל אני ארצה לשאול את אותו מוכר או את אותו יועץ, וואטאבר, תגיד, אני גם עובד הרבה עם גרפיקה, אני צריך גם GPU נפרד, חזק, ו-NVIDIA נותנת לכם כל מיני אופציות. זה די מטורף אגב, המחירים, כי אם למשל אני לוקח NVIDIA Geforce, 40-90, שהוא החזק ביותר כרגע למחשבים רגילים, אז קליק עליו. תראו אוטומטית לאיזו רמות מחיר זה מעביר אותי. GPU הוא רכיב מאוד יקר. הוא מאוד יקר ברכישה, זה משהו אקסטרה, הוא לא מובנה במעבד עצמו. הוא מאוד יקר בתחזוקה, כי הוא דורש ממך <coughs> הרבה חשמל והוא פולט הרבה חום וכן הלאה. פחות. פוטנציאלית, והוא גם מאוד יקר, כי אם אתה רוצה מעבד גרפי שהוא מאוד חזק, כל המערכת צריכה לתמוך בזה, ולכן אנחנו נראה כרטיסים גרפיים חזקים במחשבי מפלצת שמיועדים לכך. כן, שי, אבל מה, מה צריך לדעת מתוך כל זה למבחן? fair enough. מה שצריך לדעת, ותכף נסכם לכם, זה שבכל מחשב יש לא רק פעילויות חישוביות, אלא גם פעולות גרפיות. פעולות גרפיות מנוהלות על ידי GPU או כרטיס מסך. אותו כרטיס מסך שמובנה במעבד מספיק לרוב השימושים המשרדיים, אבל לשימושים עתירי גרפיקה ו/או משימות מקבילות, כי יש לזה עוד כל מיני הדגמות שכתבתי לכם בסיכום, למשימות שדורשות. כרטיס גרפי חזק, צריך לקנות כרטיס גרפי נפרד, ושוב, כאן לא ניכנס מבחינת איזה NVIDIA יותר חזק מחברו, אלא רק נבין שבאופן כללי, אם אנחנו בתחום הגרפי וכולי, תמיד נצטרך לחשוב לא רק על המעבד ועל הזיכרון, אלא גם על ה-GPU בהקשר הזה. בואו נעבור לזה וננסה לעשות גם פה איזשהו סוג של סיכומונצ'יק. כתבתי את זה פה, כאן זה זיכרון. כן, כאן כתבתי את הכל, זה נמצא בעמוד 71, אבל גם פה אני אנסה לבצע איזושהי טבלה מסכמת, לפעמים זה נוח לראות את זה כך, ואם התבלבלתי, ואני לא יודע מה ההבדל בין CPU ל-GPU, אז יש לי כאן סוג של טבלה מרכזת יפה, נעשה לכם אותה, הנה, אוי. לא טוב לי, שנייה אחת, זהו. ‫מעבד כללי, ב-CPU, ‫ומעבד גרפי, זה נקרא GPU, ‫לעיתים קוראים לו, לפחות בסקירה שעשינו, כרטיס מסך או כרטיס גרפי. כאשר מעבד CPU מבצע בעיקרון, ‫כן, אם מסוגל לבצע, את מגוון הפעילויות הכלליות במערכת מחשב. אבל הוא לא מומחה במשהו מסוים. ‫מעבד גרפי מומחה, כיאה לשמו, בעיבוד מידע גרפי, ‫מעבד CPU שימושי למגוון הקשרים, ‫ומעבד גרפי שימושי, כיאה לשמו, לגרפיקה, למחקר, לעיבודי AI, בינה מלאכותית, ובקיצור, דברים מאוד ספציפיים. לא צריך לשנן בעל פה, אלא רק לדעת שזה משהו יותר ייעודי. מעבד CPU קיים בכל מחשב. מעבד גרפי אומנם גם קיים בכל מחשב, אבל כאן צריך להבדיל. קיים בכל מחשב כמעבד מובנה. אבל אם צריך מעבד גרפי חזק, מדובר ברכיב נוסף שלא קיים בכל מחשב. יופי, אז זה בגדול הסיפור שלנו. אולי זה עוזר קצת. רגע, נזיז את זה. שוב, הטבלאות הללו לא באמת אה, סוגרות לי את כל הפינה של מה שיש בסילות וכן הלאה, אבל לדעתי זה כן טוב שהדברים האלה יהיו מול העיניים, במיוחד בדברים שההבחנה המושגית ביניהם לעיתים קצת מטרידה אותנו. נעשה לכם פה טבלה טובה. אוקיי. נייס. הסוגיה האחרונה, האחרונה, החביבה, היא סוף סוף סוגיה שעבורה אני יכול לדבר ישירות עליכם, ולא צריך ללכת יותר מדי רחוק, זה הסוגיה של אמצעי קלט ופלט. זה, אני אדבר על זה באופן מאוד כללי, כי זה מאוד טריוויאלי, ובטח אתם כבר עייפים. אבל בגדול, מה שאני אומר, זה דבר נחמד שרבים מאיתנו שוכחים. כשאנחנו רוכשים מערכת מחשב, מי שמשתמש במחשב זה בני אדם. כלומר, יש משמעות לחוויית המשתמש. אם אני הולך לשבת מול מחשב שעות רבות בכל יום, מן הראוי שיהיה מסך מספיק איכותי. מה זאת אומרת, שי? יש מחשבים, לא יודע אם יצא לכם, שאתם מביטים עליהם, ואתם רואים, בואנה, מה זה הדבר הזה? אתה בקושי רואה משהו, ואתה נמצא מול החלון, וכבר אתה לא רואה כלום. יש מחשבים שבהם הטרקפד שלך, זה שכמו עכבר של המחשב, הוא מזעזע, כל פעם אתה גורר אותו והוא נתקע ו... יש מחשבים שהמקלדת שלהם מאוד גרועה, הרבה טעויות, טייפו, דברים כאלה. כל הקשר בין אדם ומכונה <coughs> בהקשר למחשבים מתבסס על אמצעי קלט ופלט. קלט בגסות זה אותם פריטים שבאמצעותם מערכת המחשב קולטת נתונים מהמשתמש. בגדול, מקלדת, מצלמה, מיקרופון, דברים כאלה. כמובן גם עכבר. ופלט זה מה שיוצא החוצה מהמחשב לאדם שמשתמש בו, כגון, תצוגה מהמסף, רמקולים, דברים כאלה. בעוד שההגדרה של מעבדים וזיכרון ודברים כאלה היא כמובן כמעט no brainer וכמעט תמיד חושבים עליה כששוקלים לרכוש מחשב, מאוד מאוד מאוד, מאוד חשוב. לפחות לחלק מאיתנו, אני לא אומר שכולנו אותו דבר, לבוא ולהגדיר גם את אמצעי הקלט והפלט בהתאם לאופן השימוש, משך השימוש והמשימה. מאוד שווה להשקיע במסך איכותי, גם אם זה נשמע לך הזוי שאתה צריך לשלם כמעט כפול על המחשב רק בשביל מסך איכותי, כי ההבדל לאורך זמן כשאתה עובד יום-יום, שעות ארוכות מול המחשב, הוא משמעותי. מאוד שווה להשקיע במחשב עם מצלמה טובה, אם כל היום אתה מול לקוחות ב-Web Conference ולא רוצה להיראות רע. מאוד שווה להשקיע במיקרופון איכותי, כי אם אתה מרצה והסטודנטים לא שומעים אותך טוב, מה עשית בזה? וכן הלאה וכן הלאה. אז בגסות רבה, וזה מסוכם במערכי השיעור, כל הכיוון שלנו בקלט פלט אומר, אל תשכחו, שחוץ מהביצועים, יש גם היבטים שקשורים. לממשק אדם מכונה, קלט ופלט, והאיכות שלהם בקסות רבה. זה גם משהו שאני צריך, או אנחנו צריכים, להביא בחשבון בבחירת מערכת מחשב. זהו מבחינתי. היה לנו קצת אוטוסטרד, אני מקווה שלא הייתי מהיר מדי. ו... פחות או יותר את התוכן של המפגש הזה, למרות שיש עוד קצת הרחבות שם במחברת על אפל וכולי, אנחנו מסיימים פה. מה שאתם צריכים לעשות עד השבוע הבא, למרות שלא סגרנו הרמטית את הדברים, אבל כן את הדברים העיקריים, זה לסגור עד וכולל יחידה שמונה, שהיא יחידה האחרונה בסילה, על בסיס המחברת שבה יש את כל החומר, לא רק את הסיכומים התמציתיים ואת ההמחשות שעשינו, אלא אשכרה. ממש לקחתי את התמליל של הסילות, ועשיתי לו סידור והרחבה ומה שצריך ובכך בעצם, once אתם סוגרים את יחידה שמונה, שאני מודה שהיא יחידה אולי קצת יותר מורכבת, בטח בהשוואה ליחידה שבע, סיימנו את החומר. ואם תצליחו לעשות את זה, ואני מאוד מקווה שכן, במפגש הבא, אה, במפגש הבא כבר נוכל לדבר באופן קצת יותר רשמי על אה, מבנה הבחינה, ועל אופן היערכות, וכמובן גם לתת דגשים לכל מה שלא יסתדר ביחידה שמונה, אבל זה יהיה הכיוון הכללי שלנו, כדי לא להיות בלחץ גדול בישורת האחרונה. אם יש לכם הערות או דברים שתרצו להגיד, שחשוב שיישמרו באופן מוקלט, אפשר לומר אותם כעת. כי אחרת, לפחות את החלק הנוכחי של המפגש, אנחנו נעצור כאן. אני רוצה להודות במידה רבה להר בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן, שתהיה לנו חזרה נעימה ככל שניתן לשגרה, והמשך שבוע פנה. ז'י דיל. היי שי, תודה. תודה רבה שי. תודה. ממש נוח לך, הסיכומים שאתה עושה, אני חייב להגיד לך. איזה כיף! היי, תודה משתדל. רבה לך. ממש, הכל מסודר, הכל, הכל כתוב. איש יקר, תדע לך, אני מאוד משתדל. תמיד כשאתה אומר לי... כשסטודנטים אומרים לי, וואלה שייקה, לא הבנתי כלום, לא פה, לא שם, תמיד מסתכל על זה בתור הזדמנות. אני יושב עם עצמי אחרי זה ואני אומר, מעניין, איך אני יכול להנגיש את זה? אולי נסכם את זה אחרת? אולי נוסיף להם טבלה? אולי נסביר את זה אחרת? כל הזמן, וזה כיף. שיילי, יש רק שאלה מה, מה קורה עם המקדש אופן. של אפל. מה זה? מה קורה עם המקדש של אפל מאחוריך? אתה לא מאמין, אחי. תקשיב, תקרא לי. יש לנו שאין לך שמה? Uh, <laughs> מה, אין לי? אני מנסה לחשוב. אין לי uh, את האפל ויז'ן. זה בקרוב. לא, אני לא רוצה. לא? אני עכשיו... Uh, uh, פתאום נתקפתי בחג, כנראה בגלל שהיה לי שקט והיה לי טוב, נתקפתי ברטרו. אתה לא מאמין מה קניתי, אחי, אתה לא, אתה לא תאמין. מה? <laughs> אתה לא יודע מה זה בטח. חזרת בשנים. קסיו. אחי, זה משלושים שנה אחורה, ודגדג לי, לא עשיתי את זה, דגדג לי, לקנות טלפון טיפש, גם זה אתה לא מכיר בטח, צעיר. כן, כן, הגזמת. לקנות טלפון טיפש ולהיות איתו איזה חודש כזה, ממש דגדג לי, כאילו, פתאום בא לי לנסות דברים ישנים, כאילו, כנראה זה הזקנה, עושה את שלה. של העבריינים, או שאני היית עבריין פשוט. בדרק אימבד אתה יודע. לא זה זה מעניין. היי תודה רבה. תודה רבה חבר'ה, שיהיה טוב.